כן, וזהו, סולומון דייצ'ק, סבא שלי, אשר נעדר מיום חמישי שעבר, ובמשך ימיים שלמים נערכו חיפושים אחריו. מיד לאחר שהבנו שהוא נעדר, אנחנו ביקשנו עזרה מתופעת טבע לאיתור שלו, ומיד נהננו בחיוב. תודה ענקית לאריה מיכליס, ניר קריס, מואנו טאטור, דודי, יחידת הכלבנים, הראל כמובן, וכל שאר משפחת תופעת טבע, אשר ימיים שלמים השקיעו את כל הזמנם על מנת למצוא את סבא, והנה ברוך השם הוא כבר הגיע הביתה בריא ושלם. אני מודה, אנחנו מודים לכם מקרב לב, ורוצים ומאחלים שיהיו עוד משפחות רבות אשר תעזרו להם ותחזירו אנשים הביתה בריאים ושלמים. תודה לכם. תודה. תודה. תודה.